מה נשמע כולם? אנחנו פיונו ואנחנו שרת חדש, ועכשיו נכנסנו ממש עשינו, וכמו שאתם רואים זה עוד לא הכנסנו את השמות, אבל זה אני קורא לו בינתיים אופרה, אני קורא לך אופרה, סבבה? טוב, אני אופרה, אז תחליט מה אתה. מחר יהיה לייב, שתוכלו גם אתם להשתתף ולפגוש את היוטיוברים, אבל אותנו כאילו, כלומר, אנחנו רק מתחילים, אז תגידו בהצלחה, אנחנו מקווים שתאהבו אותנו. אמרנו שקוראים לי אופרה. מה? לא, הוא לא בתקיעות, זה נראה. המחשב שלי, קצת. טוב, אני חוצב עצים בינתיים, אני מסביר לכם על הכל. אז בקיצור, אז מחר יהיה לייב, ויהיה לנו אתר גם, ויהיה לנו אתר. בקיצור, יהיה לנו גם אתר. אז תצטרפו ותהנו מקהילת אופיונו. ותהנו, אוקיי? אנחנו בינתיים חוצבים עצים ומסבירים לכם על הכל, והשרת של כולם לא יהיה פתוח בגלל הקרים וצ'יטרים, הוא יהיה פתוח רק כשאנחנו נשחק בשעות תנאי שלנו, או שהצוות שלנו יעשה ויבדוק אם יש הקרים וצ'יטרים. אנחנו לא רוצים להכחיש את השרת, יהיה קישור אליו בלייב ותוכלו לשחק איתנו. אופרה. מהצוות שלנו ששומר על השרת. כן, רק שיכתבו בצ'אט של הלייב או איפשהו איך קוראים להם, מה אנחנו רוצים לדעת. כאילו איך זה, ושיכתבו את המייל והכל. יהיה גם טופסי הרשמה אלינו באתר, לצוות שלנו. והכל. אז בינתיים אנחנו עכשיו, יובל, מה עושים? עכשיו אנחנו נחתנו בווילג' כפי שאתם. יודע מה? אולי אני אהפוך לקרייטיב, כאילו בוא נעצב להם את הספאון. למי? אלה שייכנסו. כאילו בהפתעה כזה? בצוות שלנו יש גישה לשרת המיוחד שלנו. אם הם יגלו הם לא יהיו חלק מהצוות. אז אוקיי, תקשיבו, עכשיו אנחנו מעצבים, אנחנו הופכים לקריאיטיב. Game mode, creative. חבר'ה, אוקיי, אני על קריאיטיב. עכשיו אנחנו מעצבים להם את הכניסה, שיהיה להם כזה ערימת דיימונד, אני רוצה, כזה. בואו תראו את זה. כיסא כזה דיימונד לשתיים, ופינוקים כאלה שהם ייכנסו לשרת, ושהם יהיו חלק מהצוות שלנו. אז אז מה נעשה להם? אנחנו צריכים למצוא את המקום. איזה מקום צריך למצוא? איזה מקום? אני קורא לך בינתיים 2020. איזה מקום צריך למצוא 2020? טוב. מה אתה עושה? אני על קריאיטיב, אני בונה להם בינתיים את הכיסא ליד הווילג', לא יודע מה איתך. אני בונה להם כזה ערימת דיימונד יפה כזאת. לא. אז מה לעשות? תגיד. מגיע להם איזה קצת כסף ואושר כזה, בלוני, משהו כזה, שיבואו, יתפנקו קצת. נו, טוב, אז אני מביא להם סטייק, אני שם להם כזה תיבה וכיסא ליד כזה, כיסא נחמד כזה שאני אעשה. לא, אתה תראה מה אני אעשה.
להם, אני מביא להם, אבל צריך להביא להם פינוק, אתה יודע. ודרך אגב, מי שרוצה לדעת, אנחנו בדרך כלל נהיה על survival, רק לניסויים ודברים כאלה, נהיה על קריאיטיב, אבל עכשיו זה רק התחילה, אז אפשר להיות. כן. אל תזוז, אני אעשה רילוד. למה? הנה עכשיו. מה? אתה יכול לזוז. אין לי תקיעות בזה. אוקיי. הנה שיבולת. אל תעשה להם כלום, אתה לא יודע איפה הספאם. רגע, אני אעשה אותם רילוד. אני אוכל הרבה תפוחי אדמה, סתם בשביל האנצ'ייזמנטים. כן, אפשר. שגר אותי אליך, לא יודע איפה אתה. טוב, אני משתגר. איזה גיימוד. טיפי. מה אתה עושה פה באמצע היער? קרוב לווילג'? זה אזור נחמד מאוד לעשות להם את זה. סתם. אוקיי. אתה תעשה את זה, אני לא מתערב. ושאתם רואים איפה הוא. אני לא יודע איפה הם נולדים. מי? הם? אז מקסימום נגיד להם שנשגר אותם